להקשיב לשאלה הבאה, והיא: למה כל כך קשה לבני אדם להיות מאושרים? מי שיתבונן סביבו יראה שכל בני האדם בעולם, כולם רוצים להיות מאושרים. כל מה שכולם מתעסקים כל הזמן זה להיות מאושרים, להרגיש טוב, לנסות להרגיש יותר טוב, וכולם כמובן, כפי שכבר הסברנו, כולם רודפים אחרי הזנב של עצמם. למה כולם רודפים אחרי הזנב של עצמם? כי לא משנה מה האדם עושה, בכל מקרה בסופו של דבר הוא לא מאושר, ותמיד הוא ממשיך לחפש את האושר, ותמיד הוא ממשיך לחפש דבר יותר טוב, והוא אף פעם לא מצליח לחוות שביעות רצון. עכשיו, כל בני האדם בעולם הם סוג של טיפשים. עכשיו, זה שכולם טיפשים, זה לא אומר שזה לא נקרא טיפשות, אבל למה, ולמה כל בני האדם בעולם הם סוג של טיפשים? כי רובם ככולם מתאמצים להשיג דברים שמראש ברור להם שהדבר הזה לא יביא אותם לאושר. זאת אומרת, האדם יודע מראש שגם אחרי שהוא ישיג את מה שהוא ישיג, גם אז הוא יחפש להיות מאושר. אבל בכל זאת אנשים עדיין מתאמצים ומתאמצים ומתאמצים ומשקיעים הרבה משאבים כדי להשיג דבר שלא מביא להם שום תועלת. וחוץ מאשר כמובן להעביר את הזמן ולהדחיק את זה שאין להם מושג מה לעשות עם עצמם, שזה התועלת היחידה שזה מביא. והשאלה היא בעצם, זה מהו שורש הקושי של האדם להיות מאושר. וכמובן שיש בכל דבר הרבה היבטים, אבל הפעם נביא את אחד מההיבטים. וההיבט המרכזי שבגללו קשה לבני אדם להיות מאושרים, זה בגלל שבני אדם מסירים מעצמם את האחריות לאושר של עצמם. אחד השקרים הכי גדולים בעולם זה שאנשים חושבים בטעות שהאושר שלהם תלוי בדברים אחרים. כל אחד ואחד ישאלו אותו, טוב, מה אתה צריך כדי להיות מאושר? אני צריך עליו במשכורת, אני צריך ככה, אני צריך ככה. ויש מישהו אחד בעולם שהוא נוחל והוא שקרן, והוא משקר את כל בני האדם בעולם. והאחד הזה זה האדם עצמו. כי כל אחד ואחד בעולם משקר את עצמו. במה האדם משקר את עצמו? משקר את עצמו בהרבה שקרים. אבל אחד מהשקרים שאדם משקר את עצמו, זה בכך שהוא חושב שהאושר שלו תלוי בכל מיני דברים אחרים. כי אם האדם היה מתבונן עם עצמו קצת, קצת, לא הרבה, לא צריך להיות גאון גדול, בן אדם היה מתבונן עם עצמו קצת, הוא היה אומר, רגע אחד, הרי כדי להרגיש טוב, כל מה שצריך לקרות זה שאני ארצה את המציאות. כי אם אני רוצה את המציאות, אם טוב לי איתה, ולא משנה מה זה בכלל, מהי המציאות, מלחמה, שלום, בריא, חולה, עם כסף, בלי כסף, עם ילדים, בלי ילדים, זה לא משנה. הרי בסופו של דבר, אם אני רוצה את המציאות, טוב לי, ואם אני לא רוצה את המציאות, רע לי. וזה לא דבר כל כך מורכב, כאילו זה דבר מאוד בסיסי ופשוט. ואם האדם היה מסתכל בעין אמיתית על הדבר הזה, אז הוא מבין שהאושר שלו תלוי אך ורק ברצון שלו, לא תלוי בשום דבר אחר. זה לא משנה מה יהיה לך, זה לא משנה מה לא יהיה לך, לא משנה כלום. אבל האדם הוא טיפש, ויש בו טיפשות, גם אם הוא לא טיפש, אז יש בו טיפשות. והטיפשות של האדם אומרת לו, תקשיב, אתה רוצה להיות מאושר? תטוס לשם. אתה רוצה להיות מאושר? תעבוד קשה, תקים איזה חברה, בעוד 10 שנים תרוויח מזה משהו. אתה רוצה להיות מאושר? תהיה שם ושם. עכשיו, זה נכון שכאשר האדם הולך לשם ולשם, הוא עושה איזה פעולה, אז פתאום הוא מרגיש יותר טוב, הוא מרגיש סוג של הנאה. אבל האדם שהוא טיפה פיקח, הוא יודע מראש שהדבר הזה לא מביא לו כלום. כי גם כאשר האדם מרוויח ומצליח ומטייל ועושה מה שעושה, בכל מקרה, אפילו תוך כדי שהוא עושה את מה שהוא עושה, לא רק שאחרי שעובר שעה, שעתיים, שלוש, כבר יורד לו רמת המצב רוח וכבר מחפש את הדבר הבא, אלא אפילו תוך כדי שהוא עושה את מה שהוא עושה, כבר אז הוא מרגיש סוג של חוסר, סוג של חסר לו משהו. והאדם פשוט משקר את עצמו. האדם לא מבין או מנסה להתכחש לכך שהאושר שלו תלוי אך ורק בו. האחראי היחיד בעולם לאושר של האדם זה האדם בכבודו ובעצמו. לכל אחד ואחד בעולם יש בחירה חופשית מלאה לבחור האם הוא רוצה להיות מאושר או לא רוצה להיות מאושר, וזה בחירה חופשית מוחלטת. הכל תלוי אך ורק ברצון העצמי של האדם עצמו, והאדם עצמו בוחר מה הוא רוצה. האדם עצמו בוחר, האם אני רוצה עכשיו, האם אני רוצה לרצות את המציאות הזאת או אני רוצה לא לרצות את המציאות הזאת. ואדם צריך להתבונן אל תוכו ולראות מה נקודת האמת לגבי הרצון שלו. האדם צריך להתחיל להיות אמיתי עם עצמו, להפסיק לשקר. קודם כל אדם צריך לנסות לברר מה באמת הוא רוצה.
אם אתה לא רוצה להיות מאושר, זה מושלם. למה זה מושלם? כי אתה תפסיק לחפש את האושר. ואם תפסיק לחפש את האושר, במילה תהיה מאושר. האושר הוא מצב שבו לא מחפשים אושר. זאת ההגדרה של אושר. אושר זה מצב שבו המילה אושר היא חסרת משמעות עבור האדם. אם אתה מבין מה זה אושר, אתה בצרה מאוד... בצרה מאוד חמורה. עכשיו, כמובן שגם אני מדבר על אושר, כן, אבל העניין הוא השאלה בחוויה הסובייקטיבית, האישית של האדם. האם באמת יש לאושר משמעות עבורך? כי אם יש לו משמעות עבורך, אז אתה באמת בבעיה מאוד חמורה. עכשיו, אם האדם אומר, אני לא מחפש את האושר, אז הוא מאושר. אז הוא מאושר. מאושר זה מי שלא מחפש את האושר. עכשיו, כל מה שאדם צריך לעשות זה אך ורק להיות כנה עם עצמו, לשאול את עצמו מה האמת. האם באמת אני מחפש את האושר או לא מחפש את האושר? אם אני מחפש את האושר, אז בוא ננסה להבין, מה זה האושר הזה? איך מגיעים אליו? איך משיגים אותו? לא, האנשים הם כמו חמורים, הם פשוט עובדים ועובדים ועובדים ועובדים. נותנים לבן אדם עצות, מה לעשות? מנסים להסביר לו, תקשיב, האושר תלוי בך, בפנימיות שלך, במה אתה חושב, במה אתה מרגיש. זה לא תלוי במה שקורה מחוץ עליך, זה לא תלוי בשום דבר, זה תלוי אך ורק במה שאתה מרגיש. זה אפילו לא תלוי, אפילו לא תלוי במה שאתה רוצה, אפילו לא תלוי במה שאתה חושב. זה תלוי ביכולת שלך להכיל את הרצונות שלך, ביכולת שלך להכיל את הרגשות, את המחשבות. זה גם לא משנה מה אתה מרגיש. אתה יכול להיות בחרדה ולהיות מאושר, אתה יכול להיות שמח ולהיות לא מאושר. השאלה היא זה איך אתה מכיל את המציאות. במציאות שלנו יש הרבה סוגי תחושות, הרבה רגשות. בן אדם יכול לחוש פחד, יכול לחוש כעס, יכול לחוש תסכול. זה חלק מהמציאות. בן אדם יכול לחוש, לחשוב ככה, לחשוב אחרת, לרצות ככה, לא לרצות, כן לרצות, זה לא משנה. השאלה היא זה איך אתה מכיל. עכשיו, במה תלויה ההכלה של האדם, במה זה תלוי? בהבנה. אם האדם מבין את המציאות, הוא מצליח להכיל אותה. מה זאת אומרת מבין? מבין פירושו מבין. מאיפה באים הדברים האלה? מאיפה באים הרצונות האלה? מה מהות הרצונות? מה מהות המחשבות? מאיפה מגיעים כל הדברים האלה? אם האדם מבין את הדברים האלה, הוא מכיל אותם. אם האדם לא מבין את הדברים האלה, הוא לא מכיל אותם. והאושר של האדם, מי שרוצה להיות מאושר, הוא צריך להפסיק לשקר את עצמו. מה שאמרנו, להפסיק לשקר את עצמך, פירושו, דבר ראשון, להיות כנה עם עצמך, לעשות ברור מה באמת אני רוצה. אם לא חשוב לי להיות מאושר, אז זה צריך להיות ברור כשמש בצהריים. לא חשוב לך להיות מאושר, וזה נגמר הדיון, ואז במילה אתה מאושר. אבל אם חשוב לך להיות מאושר, אז למה אתה עושה דברים שלא מובילים אותך לאושר? למה? מאיזה סיבה? מה, בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הרצון החזק ביותר שלי? מה הרצון שמניע אותי? מאיפה באים כל הרצונות? מה הרצון שמניע אותי? כי אם הרצון שמניע אותי זה הרצון להיות מאושר, אז למה אני עושה דברים שלא מביאים לי אושר? מאיזה סיבה? ואם יש רצון אחר, אז בוא נבין מה זה הרצון הזה. הרי לא הגיוני שבן אדם יחיה חיים שלמים בלי להבין מה הוא באמת רוצה. כי אנשים נדמה להם שהם רוצים להיות מאושרים. אז הם מתוסכלים, אומרים, רגע, למה אנחנו לא מאושרים? אבל אם באמת היית רוצה להיות מאושר, אז היית עושה את כל מה שאתה יכול עבור האושר. אבל מי יכול להגיד שהוא עושה את כל מה שהוא יכול עבור האושר, שכל דבר ודבר שהוא יכול לעשות כדי להיות מאושר הוא עושה אותו? מי יכול להגיד כזה דבר? זאת אומרת שאדם לא עושה את כל מה שהוא יכול עבור האושר. וזה בעצם אומר שכנראה יש רצון אחר יותר פנימי שהוא נמצא לפני הרצון להיות מאושר, שהוא זה שגורם לך פעם אחת לרצות להיות מאושר ולקטר שאתה לא מאושר, ופעם אחת גורם לך לעשות דברים אחרים. אבל אתה צריך להבין, אתה חי חיים שלמים, תנסה להבין מה הרצון שמניע אותך, תהיה אמיתי עם עצמך, זה הכל. רק תבין את עצמך, אל תשנה את הרצון, אל תשנה את הצורת חיים, אל תשנה את צורת סביבה, אל תשנה כלום, רק תבין את עצמך. וברגע שאדם אמיתי עם עצמו ומצליח להבין מה הוא באמת רוצה, שלב ראשון תנסה להבין מה אתה רוצה. אחרי שתבין מה אתה רוצה, עכשיו תנסה להבין, אוקיי, מה יכול להוביל אותך לדבר הזה, או מה יהיה אותו מצב שיביא לך את הדבר. זאת אומרת, גם אם נדמה לך שאתה רוצה להיות מאושר, קודם כל תברר למה. אבל נניח שהחלטת, טוב, אני רוצה רק להיות מאושר, אוקיי, עכשיו תברר על כל דבר ודבר. האם הדבר הזה מקרב אותי לאושר? אם כן, אני אעשה אותו בכל מחיר, כי הרצון היחיד זה אושר. ואם לא, אז למה בכלל לעשות אותו? למה לעשות דברים שלא מובילים אותך אל האושר? מה איזה סיבה? מה התכלית? הרי כל מה שאתה רוצה זה להיות מאושר, נכון? אז למה לעשות דברים שלא מובילים אותך אל האושר? ואם אתה לא רוצה רק להיות מאושר, יש לך עוד רצונות, אז איפה הם? מה הם? תגדיר אותם. זה חבל שבן אדם מסתובב ונדמה לו שהוא רוצה להיות מאושר, למרות שבפועל יש לו בכלל רצונות אחרים. והקושי, איך שהתחלנו את העניין, הקושי של האדם להיות מאושר נובע מכך שהוא לא אמיתי עם עצמו, מכך שאדם מסיר את האחריות מעצמו, אומר, כן, האושר שלי תלוי בזה, בזה, בזה. האושר שלך תלוי בך.
אך ורק באדם עצמו. אושר של האדם תלוי אך ורק באדם עצמו. האדם, כל מה שהוא צריך לעשות זה להיות אמיתי עם עצמו. ועל ידי שאדם יהיה אמיתי עם עצמו, יבין את עצמו, יבין את המציאות, על ידי זה בסופו של דבר האדם יהיה מאושר באמת, מעצם זה שהוא אמיתי עם עצמו. ושיהיה לכולם המשך יום מאושר באמת. תודה.